בקטנה ממש. פרשת השבוע, הזמן קצר, שעון דוחק, אנחנו צריכים ממש טרם יקראו ואני אענה. עוד לפני שמתחילים, כבר צריך לסיים. אנחנו פותחים את חומש הגלות והגאולה, ככה הרמב"ן קורא לו, הגלות והגאולה. עם ישראל יורדים למצרים, כבר יעקב ירד למצרים, אבל כל זמן, כמו שרש"י מביא כאן בפרשה, כל זמן שאחד מהשבטים היה קיים, אז עדיין לא היה קושי השעבוד. רק כשאחרון השבטים נפטר, לוי, אז התחילו לשעבד בהם, בהתחלה בפרח, אחר כך בפרח, ואז ידוע שהקדוש ברוך הוא משה רבנו לא היה במצרים, הוא היה צריך לברוח, והיה כמו משה ויברח מפני פרעה. משה ברח, 67 שנה משה לא היה שם, חזר בגיל 80, והקדוש ברוך הוא במשך 7 ימים, כביכול אם אפשר לומר, מפציר בו, מתווכח איתו. משה אומר לו לא, לא רוצה ללכת, שלח נביא תשלח, עד שהמדרש אומר, ויהי חרף השם במשה, כבר, כבר היה פה כבר חרון אף, אומר המדרש, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם, זהו, או אתה או כלום. ואז משה הלך. משה רבנו כתוב באחד ממה שהוא רוצה לפרוק לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ויאמר משה אל אדוני, מי אדוני? לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דבר אל עבדך, כי חבד פה וכבד לשון אנוכי. ויאמר אדוני אליו, מי שם פה לאדם? או מי עשו מילם החרש או פיקח או עיוור? הלא אנוכי אדוני. ואתה לך, ואנוכי היה עם פיך ועובדיך אשר תדבר. משה אומר טענה, לא איש דברים אנוכי. קודם כל, אתה הרי יודע טוב מאוד, כולם יודעים את הסיפור שמשה גדל בביתו של פרעה, הוא היה תינוק, וישבו שם, ומשה רצה לקחת את הכתר לפרעה, וישב שם בלעם, שהוא היה אחד מהיועצים, והוא אמר לאדון פרעה, תדע לך, אנחנו עוד נסבול ממנו. אז הוא אמר, טוב, בוא נעשה בדיקה. רצו לעשות לו בדיקה, הביאו קערה של זהב וקערה של גחלים, ומשה רצה לקחת מהזהב, וישית בא המלאך, הסיט לו את היד, לקח את הגחלים, שם בפה, מאז הוא נהיה כבד פה וכבד לשון. יש בדרך דרש שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לא איש דברים אנוכי, אלא מה כן? הוא רוצה לרמוז לו, ריבונו של העולם, הרי פה במצרים מדברים מצרית, זו השפה המדוברת. אני כבר 67 שנה לא פה, מאז שהוא גדל, היה בן 13, יצא אל אחיו, וירא בסבלותם, ראה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, היכה אותו, למחרת כבר נודע הדבר, היה צריך לברוח. 67 שנה כבר שכחתי את השפה המדוברת, לא איש דברים אנוכי, תשלח מישהו שידבר עם פרעה בשפה שהוא מבין, לא אני. הקדוש ברוך הוא אמר לו לך. אבל הרמב"ן אומר כאן דבר מעניין מאוד. נו, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יגיד למשה, מהיום אתה, כל הכבדות פה והכבדות לשון שלך הולכת, ומהיום אתה נהיה איש בריא, ואתה תוציא את עם ישראל, יהיה לך כושר דיבור, אתה תדבר, אתה תדבר לפני פרעה. הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה. למה הקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה רבנו? הר"ן בדרשות אומר שהקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה, כי אם הוא היה מרפא את משה, אז אנשים היו עלולים לחשוב שמה שיצאנו ממצרים זה בגלל שמשה המנהיג הגדול, תראו איך הוא מדבר, אז הוא העמיס את ליבו של פרעה, דיבר איתו, פרעה נמס, שלח את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, אתה תישאר כבד פה וכבד לשון, וכולם ידעו שמה שאתה, מה שעם ישראל יצאו ממצרים זה בגללי ולא בגללך. לא בגלל כושר דיבור עם, זה עם ישראל יצא ממצרים. ככה הר"ן אומר. הרמב"ן אומר שני פירושים, הוא מתחיל עם זה, על דרך הפשט הוא אומר, יאמר כי אני כבד פה, גם מתמול גם משלשום, כי מנעוריי הייתי כבד פה, אף כי עתה כי אני זקן, גם מאז דברך היום אל עבדך, כי לא אסירותה כבדות פה בצוותך אותי ללכת אל פרעה לדבר בשמך. אם כן, איך אלך לפניו? זאת אומרת, ריבונו של עולם, לא לבייש את הפירמה. שליח של אלוקים לא מצא את מי לשלוח, רק איזה בן אדם שבא ועומד, אני, זה לא כבוד. מלך מלכי המלכים. פרעה יגיד לו, הפקיד הכי זוטר, בעבודה זרה הכי
מאוסה שיש, מדבר יותר יפה ממה שאתה מדבר. אתה אומר שאתה שליח של אלוקים, הכל יכול, כי הוא לא מצא מישהו יותר נורמלי ממך. אז ריבונו של העולם, לא בשבילי, בשבילך, אני דואג לך. אומר הרמב"ן, והבורא ברוך הוא, כיוון שלא התפלל בכך, לא רצה לרפותו. לא התפללת שיהיה לי רפואה שלמה, אז אני לא ארפא אותך. אבל אני צריך שליח, ואני החלטתי שאני צריך אותך, שאתה תהיה השליח שלי, אז לך, ואנוכי אהיה עם פיך. אל תדאג, מה שצריך לדבר, אנוכי אהיה עם פיך. אני כבר אסדר שמה שאתה צריך לדבר, אתה תדבר טוב. אבל זה שאתה תישאר ככה, זה בגלל שאתה לא התפללת. הרמב"ן ממשיך, והוא חוזר על זה עוד הפעם, אומר, וזה הנכון בעיניי, שאמר השם למשה, מי שם פה לאדם, או מי עשו מילם? הלא אנוכי השם עושה הכל, ובידי לרפות אותך. ואתה, כיוון שלא תרצה ברפואתך, ולא התפללת לפניי על זה, לך אל אשר אני מצווה לך. ואנוכי אהיה עם פיך, ואצליח שליחותי. להצליח את השליחות אתה תצליח, אבל אתה תישאר ככה כי לא התפללת. וזה מבהיל. לא משה רבנו, אדון הנביאים, לא התפללת. היית יכול להתפלל, אם היית מתפלל, יכול להיות שהיה נענה. הרמב"ן אומר עוד פירוש באמצע, אומר שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות, זכר עשה לנפלאותיו. כל פעם שרואים את משה, אומרים, הנה זה שפעם, פרעה כמעט הרג אותו, כמעט תפס אותו, אבל הקדוש ברוך הוא הזיז לו את היד, הביא שלח מלאך. אז תמיד כשמשה היה מדבר בכבדות פה, אז הוא אומר, זה זיכרון, זכר עשה לנפלאותיו. לכן הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו. הרמב"ן אבל חוזר בחזרה, אומר, הנכון בעיניי, משה לא התפלל, הקדוש ברוך הוא לא מרפא. וזה חיזוק גדול שאדם ידע. יש לנו קודם כל שני שלבים שאדם צריך לדעת, אני אומר לעצמי. אדם מתפלל על נושא מסוים, מתפלל, מתפלל, מתפלל. אז אם זה דברים של רוחניות, אם זה דברים שאדם מתפלל, ריבונו של העולם, אני רוצה שיהיו לי ילדים שמוצלחים בלימוד, מוצלחים ביראת שמיים, תציל אותי מעוונות, תציל אותי מחטא. אדם, אנחנו מתפללים כל יום, משיבנו אבינו לתורתך. ברוחניות אין שיחה שלא נענתה. הרחב פיך והמלאהו, אומרת הגמרא, ההוא בדברי תורה כתיב, בן אדם שמתפלל על כל דבר שקשור ליראת שמיים, הקדוש ברוך הוא יציל אותו. אין, הגעת לתא הקולי, הלקוח אינו זמין, הכל זמין, הכל מצוי. הרב דסלר סיפר, רב אליהו דסלר, היה משגיח בישיבת פנוביץ'. הוא היה בלון, היה בקלם, הוא למד אצל הסבא מקלם, ואחרי זה עוד בתור בחור צעיר הוא אמר שהוא במשך התקופה שלו בישיבה הוא סיים את השס 14 פעם ושולחן ארוך יורד דעה 28 פעם. הוא הספיק לחזור על זה, עבר ללונדון רק בתקופה ב-4 שנים, 5 שנים. אחר כך הוא עבר ללונדון כבר אחרי תקופה קצרה אחרי הנישואים, ושם הוא פתח כולל, היה לו כולל חשוב של אברכים שיושבים, וכמה שהוא היה ביישן גדול, אבל הוא היה צריך לדאוג לתקציבים. והוא היה מספר את הסיפור הזה. חודש אחד הוא עמד לפני שוקת שבורה. אין לו מאין יבוא עזרו, אין לו מאיפה לשלם. הוא ניסה את כל האפשרויות, נדיב זה, נדיב פלוני, נדיב אלמוני, פלמוני, כולם, השימרים סגורים. אין לו עכשיו, לא עכשיו, עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא. הוא ניסה האפשרות האחרונה, היה לו טלפון של איזה ידיד שהיה בעל אמצעים, אז הוא צלצל אליו. עונה לו שם הילד שלו ואומר לו, אבא לא בבית. הוא סגר את הטלפון, זה היה טלפון ציבורי ברחוב, הוא סגר את הטלפון ופרץ בבכי. אמר, ריבונו של העולם, לא בשבילי, תעשה בשביל מקום תורה שלא ייסגר. הוא אומר, הוא קצת נרגע, הוא מרים את העיניים, הוא ברחוב, והוא רואה לא פחות ולא יותר. את אותו עשיר שהוא צלצל ואומרים לו שהוא לא נמצא בבית, הוא פוסע מולו. אז הוא פגש אותו, והוא רואה שהעיניים שלו אדומות, אז הוא שואל אותו, מה קרה? אז הוא אמר לו, ככה וככה. הוא פתח את הארנק ונתן לו את כל הסכום שהוא היה צריך. אז הוא אמר, למדתי מזה, והוא היה מספר את זה לתלמידים אחרי זה, בישיבת פונוביץ', למדתי שכשאדם מבקש על דברים של רוחניות, הקדוש ברוך הוא משלם, מזומן. אני לא מבקש בשבילי, ריבונו של העולם. זה למענך, אני רוצה ללמוד, אני רוצה לשמור יותר, אני רוצה לקיים את רצונך יותר, תעזור לי. אדם שעושה את זה, זה זמין. אבל גם לדברים שאדם מתפלל בשאר הדברים, אדם מתפלל לצרכים מסוימים שהוא צריך, בענייני הבית, דברים גשמיים. אז תמיד הבן ישעי אומר להגיד בסוף, אני רוצה את הריבונו של העולם שיהיה לי יישוב הדעת לעבודתך. כי אם לא יהיה לי את הדברים האלה, אז אני אהיה תרוד.
אז אני לא יוכל להתפלל כמו שצריך. אז המחשבה שלי בתפילה, כל הזמן תחשוב על זה, בלימוד אני לא מקבל, לא מקבל. תעזור לי ריבונו, שיהיה לי יישוב הדעת. תמיד תעשה שורה של רשימה של משאלות, בסוף תגיד, ריבונו של עולם, כל זה בשביל שיהיה לי יישוב הדעת, שאני אגיע בשמונה ורבע, שמונה ועשרים, שאני אוכל להתווכח עם ברוך ואני לא אפסיד אף פעם, שיוכל, יהיה לי יישוב הדעת ללמוד, להבין את מה שאומרים. זה חיים שיש בנו יראת שמיים. אבל גם כשאדם מתפלל ואדם רואה שפללתי, פללתי, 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 אדם צריך לדעת, בשלב מסוים, אשליך על השם יאבך והוא יכלכלך. בנו של עולם, התפללתי. אני כל הזמן מתפלל. אני מעולם לא מתייאש. המהר"ם שפירא מלובלין אומר על הפרשה, כתוב, ותשלח את המטה ותיקחהו, פתחה את התיבה, ותראו והנה נער בוכה. ותאמר, מילדי העברים זה. מי גילה לה מילדי העברים זה? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, היא פתחה והיא ראתה נער בוכה. הוא אומר, יש הבדל בין יהודי בוכה לבין גוי שבוכה. גוי שבוכה, הוא בוכה בגלל שזהו, הוא מיואש, כבר העולם חשך בעדו, אין לו סיכויים. אומר, יהודי בוכה, הוא בוכה כי צר לו. אבל זה בכי של תקווה, זה בכי שאני מאמין שהכל יכול. יש לי אלוקים שהוא הכל יכול, מה אני מאמין? מה אתה בוכה? מה אתה מתייאש? מה, הגעת להרי החושך? אומר, ותאמר מילדי העברים זה. יש הבדל בין בכי של גוי לבכי של יהודי. טוב, זה דרש, אבל ברעיון זה רעיון אמיתי. יהודי לא מתייאש בשום מצב. תמיד הוא יודע, יש מישהו שהוא הכל יכול. יש מישהו שכמה שאתה חושב שהוא לא יכול, הוא יכול. כמה שאתה חושב שהגעתי לתחנה הסופית, הוא למעלה מזה. הוא למעלה, למעלה, למעלה. זה כשאדם מתפלל ומתפלל ומתפלל. גם כשאתה מגיע למצב שאתה רואה ריבונו של עולם, אבל כבר זהו, תזרוק את עצמך ותגיד, ריבונו של עולם, אני עכשיו בידיים שלך. אם החלטת שככה, שזה הדרך, אז זה הדרך הכי טובה שיש. אבל לי זה ראש בקיר, ואני לא מבין למה זה קרה. מבחינתי זה ראש בקיר, ומבחינתך זה הדרך הכי טובה שיש. וכשאדם עושה ככה, זה מה שדיברנו לפני שבוע ולפני שבועיים, שהאור החיים הקדוש אומר, סמא דייסורי זה קבולינו בשמחה. כשאדם מגיע לו איזה משהו, גם כשאתה לא מבין, הסם של האיסורים, מה ממתיק את זה, זה לקבל את זה באהבה, לקבל את זה בשמחה. וזה ממתיק את הגלולה. החפץ חיים מביא, רבים מכאובים לרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. אז הוא אומר, תראה, כתוב, רבים מכאובים לרשע. אתה בהתחלה אומר, רבים מכאובים. ואחר כך אתה אומר, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. היית צריך להגיד, או רבים מכאובים לרשע, וחסד יסובבנו לבוטח בהשם, או שתגיד, לרשע, חסד רבים מכאובים, ולבוטח בהשם חסד יסובבנו. שיהיה שווה, אבל הפסוק הוא לא שווה. אתה מתחיל עם רבים מכאובים, ואתה אומר, והבוטח בהשם. אז הוא אומר, צריך לפסק את הפסוק, רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם. לשניהם רבים מכאובים. יש מכאובים גם לצדיקים. רבים מכאובים לרשע וגם לבוטח. רק שהבוטח בהשם חסד יסובבנו. זה כמו שיש תרופה שיש לה איזה משהו מר, ועוטפים את זה באיזה עטיפת פלסטיק או משהו כזה, ובולעים את זה עם מים. אתה לא מרגיש כלום. הבוטח בהשם, אז יש לו את הביטחון, שיש מישהו שאמר והיה עולם, והוא תכנת את העולם, וגם אני לא מפוספס, והוא יודע שאני ככה צריך להיות וככה צריך להיות, ופה אני צריך להפסיד, ופה אני צריך להרוויח, וזה מה שממתיק לי את הכל. הקרשע שאין לו את זה, אז הוא כל הזמן חוטף את הצ'פחות, מימין ומשמאל, מימין ומשמאל. זה רבים מכאובים לרשע והבוטח, רק הבוטח יש לו את החסד מסובבנו, ובסוף הפרשה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה בא, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה, הרע על העם הזה והצל לא הצלת. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה תראה, אתה תראה. אז כולה רש"י מביא, אתה ולא תראה במלחמת המלכים. אבל ראיתי פירוש, אני לא זוכר מי, שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני שלחתי אותך לדבר לפרעה. אמרתי לך ואנוכי היה עם פיך, והוריתיך את אשר תדבר, אמרתי לך שאתה תצליח בשליחות. אחרי ככלות הכל, עוד היה אפשר שיגידו, טוב, נו, משה הלך, משה דיבר. לא. ראית פרשה שלמה, כל מה שאתה עושה בדיוק הפוך. אתה כאילו עכשיו כבר סיימת את התפקיד. ראית? דיברת? דיברת עם פרעה, לדבר לקיר היה יותר טוב, כי הוא לא היה עושה יותר גרוע, ופרעה עשה יותר גרוע.
אתה גמרת, נכון? אתה כבר מרים ידיים, אתה לא יכול? אתה כבר אומר לי, אני לא יכול, מאז באתי הרע לעם הזה? עכשיו תראה, עכשיו הגיע התור שלי. כשאתה מרים ידיים ואתה אומר שאתה לא יכול, עכשיו אני. אני בתמונה כשאתה לא נמצא. כל זמן שיש פה בשר ודם זה לא יכול להיות. אין אני והוא. חכה, עכשיו תראה יקרה אחד דברי אם לא. עכשיו תראה כמה הצ'פות פרו יקבל, והוא ישלח אותם כמו תתלה. אבל עכשיו יהיה קידוש שם שמיים. זה האדם צריך לדעת, להתפלל, קווה אל השם, ויחזור ויקווה, ויחזור ויקווה, ולא יתייאש. ומשה לא נענה בגלל שהוא לא התפלל. בפרשה, בתחילת הפרשה, אני רק היה כבר לסיים, בתחילת הפרשה, רש"י מביא שהקדוש מונה אותם, ואלה אף על פי שמנעם בחייהם בשמותם, חזרו מנעם במיטתם להודיע חיבתם שנמשלו לכוכבים, שמוציאם ומכניסם במספר ובשמותם שנאמר המוציא במספר צבעם לכולם בשם יקרא. ואלה שמות בני ישראל. חשבתי בדרך רמז, באמת לא מצא איפה למנות את עם ישראל, רק כשהם באים למצרים. תמנה אותם כשהם נמצאים בבית של יעקב, אבל באמת, שם זה לא חוכמה למנות אותם. כשהם נמצאים בבית של יעקב, הם מוגנים, יש להם את אבא יעקב הצדיק, אז ודאי, תגיד, כולם צדיקים, חסידים, קדושים, תמנה אותם, תחשיב אותם כמו כוכבים, זה לא גדלות. לא ניכר האהבה שיש לקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשהם נמצאים בבית, כשהם חוסים בצילו של יעקב אבינו. מתי ניכר את האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם? כשהם יורדים למצרים, עובדים בפרך, בעבודה קשה, לא יודע איך הם מתפללים אם בכלל. מי יש להם ללמוד? אם משה לא היה מתקן להם את השבת, ישמח משה במתנת חלקו, גם שבת לא היו שומרים. ושמה, בשפל המדרגה איפה שהם נמצאים, שמה הקדוש ברוך הוא אומר, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. במצב שאתם נמצאים אני אוהב אתכם, תספור אותם, מונה במספר צבע, איפה שאתה נמצא, תדע לך. יש חשיבות לאיפה שאתה נמצא. לפני שבועיים, אחת הכותרות הלא ידועות בעיתונים, לפני שבועיים סוכל פיגוע. זה לא מעניין אף אחד היום. כן, אנחנו מדלגים על זה. אבל בעיר העתיקה בירושלים, סוכל פיגוע. שבוע שעבר יצא לי לשמוע מישהו שדיבר עם אחד שהיה מעורב שם. יצא אברך מישיבת שובנים. ברובע המוסלמי, בעיר העתיקה בירושלים. התנפל עליו הערבי, ורצה לדקור אותו. הוא אומר שהוא כבר השכיב אותו. אני לא יודע מה הפרטים, אבל הוא כבר היה בשנייה שלפני ישיבה של מעלה. והוא אומר שבשנייה, הוא לא יודע מה קרה, מה עבר למשוגע הזה בראש, הערבי, אבל הערבי ראה שיש שני חיילי מג"ב, שהגב שלהם אליו. אז הוא כנראה החליט שלדקור חייל זה משהו יותר. אז הוא עזב אותו, והלך אליהם, והם, השם העיר להם את העיניים, קלטו אותו בשנייה האחרונה, ירו עליו. הוא ניצל, אותו יהודי ניצל ממוות. שאלו אותו, מה הזכות עמדה לך? אני לא יודע אם, מה באמת, מה החשבונות, אני לא יודע, אבל ככה הוא אמר. אמר שבאותו יום הוא יצא מהמקווה. והוא ראה בחוץ עומד יהודי, והיהודי שואל אותו, תגיד לי, יש לך 10 שקל לתת לי למקווה? הוא הכניס את היד לכיס, יש לו שם 10 שקל אחרונים. אז הוא, לתת את ה-10 שקל או לא, זה 10 שקל אחרונים, יכול לקנות לי איזה רוגלה, עוגת בוקר, אני יודע מה, 10 שקל אחרונים. התגבר ונתן, ב-10 שקל של מעשה טוב, קנה את החיים שלו. לא יודע אם זה או לא, אבל צדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות, המעשה הזה הכריע את הכף, לעולם הכריע אדם עצמו, חציו דקאי, חציו חייו. יצא, 10 שקל, רואים, מעשה של בן אדם פשוט. שלנו זה נדמה פשוט, לקדוש ברוך הוא זה נדמה כמו כוכב, גדול יותר מכל כדור הארץ. אדם צריך להעריך את הכוחות שיש לו, להעריך תפילה, אין תפילה שהולכת, הקדוש ברוך הוא לא שומע. שומע, והרמב"ן, שאנחנו קוראים אותו כל שנה, הרמב"ן אומר, אני את הרמב"ן הזה קורא גם כשאני בפרשת בראשית, וגם כשאני בזאת הברכה. אמנם זה רמב"ן בפרשת שמות, אבל תמיד אני קורא אותו. משה שואל את הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי להם אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שם ומה אומר עליהם, ויאמר אלוהים אל משה
אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. שמעו לשון של הרמב"ן, ואני מסיים בזה. היי, שווה לשמוע. וזה העניין השאלה. והנה ענה הוא אלוקים. והכוונה להם בזה, כי משה אמר לפניו יתברך. ואמר לי, מה שמו שיגיד להם השם שיורה הוראה שלמה על המציאות ועל ההשגחה? ריבונו של העולם, אני רוצה שתראה לי הוראה שלמה על המציאות ועל ההשגחה, שאתה משגיח עלינו. והבורא ברוך הוא ישיבו, למה זה ישאלו לשמי? אין להם צורך לראיה אחרת, כי יהיה עמהם בכל צרתם, יקראו לי ויעיני. והיא הראיה הגדולה שיש אלוקים בישראל קרובים אלינו, בכל קוראנו אליו, ויש אלוקים שופטים בארץ, וזהו פירוש נכון בהגדה זו. איזה מילים. משה שואל אותו, תן לי הוראה שלמה על המציאות ועל ההשגחה. הקדוש ברוך הוא ישיבו, אין צורך לראיה אחרת, כי יהיה עמהם בכל צרתם, יקראו לי ויעיניהם. והיא הראיה הגדולה שיש אלוקים בישראל קרובים אלינו, בכל קוראנו אליו, ויש אלוקים שופטים בארץ. קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. אדם צריך תמיד לקחת את הדברים, לחזק את עצמו, להתעודד. גם אם הוא רואה, פללתי, 500 תפילות, ועברתי את ה-515. חביבי, יש אלוקים שופטים בארץ, קרוב השם לכל קוראיו, גם אותך הוא שומע, אין תפילה הולכת לבטלה. גם התפילה הזאת נכנסת, בבוא הזמן אתה תבין כמה טוב היה שהקדוש ברוך הוא לא שמע לך בתפילה ה-20, בתפילה ה-50, כמה טוב שהוא שמע לך בתפילה ה-500, בתפילה ה-600, כמה תפילות שהתפללת, זה לא משנה. אבל תתפלל תמיד מתוך ידיעה וכוונה כזאת, הקדוש ברוך הוא שומע אותי, גם אותי הפשוט. הוא רוצה לענות לי, הוא יענה לנו בבוא הזמן. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם, לטובה ולברכה. עזרות הצדיקים, עזרות רבנו הרמב״ם, רבי יעקב בחצירה, שהתכנסנו כאן לכבודם, תגן על כל ישראל, שלם על כל אחד ואחד מהנמצאים כאן, שימלא הקדוש ברוך הוא משאלות לבכם, יהיה ביתכם כל אחד ואחד מלא ברכת השם, ברוחניות וגשמיות, כל אשר תפנו תשכילו, וכל אשר תעשו תצליחו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. יהיה בעזרת השם לרפואה שלמה לניסים בן סולטנה, יניב יצחק בן חנה, נתנאל בן זמירה, סוזן בת מסעודה, רפאל בן צביה, ברי, ברוך בן יגיסה, ברי, אבישג חווה בת רחל, אין לה רפנה להם, אין לה רפנה להם, אין לה רפנה להם, זכות התורה, תגן באדם, זכות הצדיקים יגנו באדם, וכן ירצון ולבר אמן. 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 אמן.